דווקא עכשיו, בתקופה של משבר הקורונה, זה זמן מצוין ללמד אתכם איך להרגיש את השוק. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז בתקופה האחרונה, שוק ההון חטף ועדיין חוטף מהלומות קשות בגלל משבר הקורונה. אבל זה לא שהוא חוטף אותן מעצמו. הוא חוטף את המעלומות האלה בגלל ההתנהגות של האנשים, או למען הדיוק, בגלל הציפיות של האנשים מהשוק. הציפיות האלה מעוררות רגשות מסוימים. אם הציפיות שליליות, הרגשות שליליים. אם הציפיות חיוביות, הרגשות חיוביים. ובגלל שאנחנו בני אדם, הרגשות הם מה שמפעיל אותנו. הם אלו שגורמים לנו לנקוט בפעולות מסוימות. ולכן, כשאתם מסתכלים בצורה כללית על איך שאנשים מרגישים, אתם יכולים לצפות מה יקרה בשוק. זה בדיוק מה שעושים המשקיעים הטובים ביותר בעולם, וכך הם יודעים לצפות מגמות בשוק עוד לפני שהן קורות, בניגוד לרוב האנשים. שפועלים רק אחרי שהם כבר שומעים את החדשות, ובעצם זה כבר מאוחר מדי. אלה שזהו את המגמות קודם, עושים את כל הכסף, ואלו שנכנסו אחרי שהחדשות כבר ידועות לכולם, מפסידים את הכסף שהם הכניסו. אז בואו נדבר על המחזור הרגשי הזה, שבא לידי ביטוי בצורה כמעט מושלמת בשוק ההון. הכל מתחיל בתחושת אופטימיות. אנשים חושבים שפשוט יהיה טוב. האופטימיות הזו, ככל שהמצב משתפר, הופכת להתרגשות. אנשים מתרגשים ממה שקורה. לאחר מכן זה אפילו הולך לריגוש. לצורך העניין, סי האדרנלין, אקסטרים. ובפיק, תחושה של אופוריה. זה מקסימום סיכון. למה מקסימום סיכון? כי זאת בדיוק הנקודה שהשוק מתחיל לשנות כיוון. כאן רוב האנשים נכנסים. אלה שיודעים לזהות את המגמה קודם, נכנסים עוד כאן. אם הם רואים שהשוק ממשיך לעלות, הם יודעים גם לצאת מיד אחרי. הם לא נשארים. כי הם יודעים שככל שיותר ויותר אנשים מדברים על שוק ההון, מכניסים כסף לשוק ההון, אז התחושה הזו היא בעצם מסמלת את הפיק של העלייה ואת תחילתה של הירידה. אלה שמשקיעים בחוכמה ומנצלים את כל המחזור הזה, המשקיעים הטובים ביותר בעולם, כמו שאמרתי קודם, עושים בדיוק את ההפך, ועוד מעט נגיע לנקודה שבה יש את מקסימום ההזדמנות, ושם נכנסים המשקיעים הטובים ביותר בעולם. אחרי האופוריה, הכיוון מתהפך, וברגע שלצורך העניין שוק ההון מתחיל לרדת, או מניה מסוימת מתחילה לרדת, כזו שאתם השקעתם בה, אתם מתחילים להרגיש חרדה. החרדה הזו, בשלב מסוים, גם אם השוק ממשיך לרדת, הופכת להכחשה. אתם פשוט מתעלמים מזה. מההכחשה, ככל שזה ממשיך לרדת, אתם מתחילים לפחד. וככל שהפחד הזה מתעצם, והמניה או השוק ממשיכים לרדת, אתם כבר מרגישים ייאוש. כשזה ממשיך לרדת, מגיעה הפאניקה, ואחר כך אתם כאילו מבינים שכבר אין לכם מה לעשות, וזה כבר לא משנה, אז עדיף שהכסף יישאר שם. זה כבר השלב של הקנייה, לאחר מכן דכדוך, ובפיק השלילי, דיכאון. דווקא בנקודה הזו יש את מקסימום ההזדמנות. לאורך כל הדרך הזו, רוב המשקיעים מוציאים את הכסף שלהם מהשוק. בעוד המשקיעים החכמים מכניסים אותו. אלה שהם נקרא להם פחות חכמים, אבל עדיין הרבה יותר חכמים מהממוצע, מכניסים את הכסף לאורך הירידה. אלה שיודעים בדיוק להרגיש את השוק בצורה נכונה, נכנסים כאן. כשרוב האנשים נקרא לזה בדיכאון, פה נמצא את מקסימום ההזדמנות, ואז הם שמים את רוב ההשקעה שלהם.
ומכיוון שזאת נקודת מקסימום ההזדמנות, כאן המצב מתחיל להתהפך. ואנחנו עולים לתקווה, אחר כך תחושת הקלה, אלה אגב שהשאירו את הכסף ולא הוציאו אותו, וזו כמובן ההמלצה ברוב המקרים, אם יש ירידה, עדיף להשאיר את הכסף, כי סביר מאוד להניח שהוא יחזור למה שהיה, כי זה מחזורי, כמו שאתם רואים. ולכן הם חווים הקלה, ובסופו של דבר אנחנו חוזרים לנקודת האופטימיות, וממשיכים בדיוק באותו המחזור כמו קודם. זה קורה על פי מחקרים, וגם אם אתם נמצאים בסביבה של משקיעים, אתם יכולים לזהות את התחושות האלו בכל תקופה, אם כמובן יש לכם את החוש הנכון נקרא לזה. אבל האתגר הוא להיכנס בזמן הנכון. וזה האתגר שגם המשקיעים הגדולים ביותר בעולם מודים שאי אפשר לפצח. הם פשוט מעדיפים להיערך לכל המצבים האלו ולבנות תיק השקעות שיכול לעמוד בכל המצבים האלו, במקום לנסות ולנחש, כי זה פשוט לנחש, מה הולך לקרות. אף אחד לא יכול לצפות את העתיד. ריי דליו אומר את זה המון, שאם יש דבר אחד שהמשקיעים הטובים ביותר בעולם יודעים, זה שהם לא יודעים מה הולך לקרות. מה אתם יכולים לעשות עם זה? קודם כל, להבין שזה קיים. שתיים, עבור עצמכם, אם אתם משקיעים בשוק ההון, כדאי מאוד שתהיו מודעים לתחושות האלה. וכדאי מאוד שתנסו לזהות איפה אנחנו נמצאים בסייקל הזה. ככה שאם אתם מרגישים דווקא את התחושות האלו שגורמות לכם לפעול בצורה לא רציונלית, תימנעו מהם. תימנעו מהפעולות האלה שעלולות לגרום לכם פשוט להפסיד כסף. תפעלו בצורה רציונלית, כי בשוק ההון צריך לקבל החלטות רציונליות. ואם אתם רוצים ללמוד איך להשקיע בצורה נכונה יותר, כולל למזער את הסיכונים, לבנות תיק השקעות נכון, מבחינת הנכסים שמכילים אותו, ועוד דברים אחרים רבים וחשובים, אני מזמין אתכם לרכוש את הספר שלי, איך לפרוש צעיר ועשיר, 33 שיעורים על כסף שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30. כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לקבל את הספר הזה, ללחוץ על הקישור של דף המוצרים שמופיע בהערות של הסרטון, והספר יגיע אליכם, כולל משלוח חינם. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.